שלום וברכה לכולם, ששיעור נשמת אבי מורי, נשמתו עדן, וגם לנשמת דבורה בת מרסדס. אנחנו עומדים ממש בפרשת פנחס, פרשה שבו אנחנו רואים מגפה גדולה שעמדה להגיע על עם ישראל, ואיזשהו מובן נעצרה. ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגפה, אמר דוד המלך בתהילים פרק ק"ו, והוא כותב שם בעבור המעשה שעשה פנחס נעצרה המגפה. רבי שמעון כותב בזוהר על פרשת פנחס כמובן, הוא כותב שם מי היה פנחס עד לפני המעשה שעשה, לא שמענו עליו וכולו, ועד שהקדוש ברוך הוא מגדלו, מרוממו, מרים קרנו של פנחס, נותן לו פרשה בתורה. הקדוש ברוך הוא, גמרא במסכת סנהדרין דף ב', מביאה שם את כל העניין הזה עם גדולתו ומעלתו, וכמה שמשה רבנו ראה שבאמת הגיע העת שהוא באמת יעשה גם את המעשה משמיים, וחסד הוא הדבר שעשה פנחס, חסד לעם ישראל, חסד גדול, שמכאן כמובן השתלשלה ישועה גדולה לכללות עם ישראל. לכן חז"ל אומרים לנו מצד אחד מדרך גיסא תיקוני הזוהר, תיקוני דף קכ"ד, כותב שם רבי שמעון, כגודל נשמתו של אדם כך ערך קלקולו יכול להיות, כמה שהנשמה של האדם היא גדולה, אז ככה גם מובן הקלקול שהוא יכול לפעול, כמו שאומר אדמו"ר הרש"ב, האדמו"ר החמישי של חסידות חב"ד, ככל שהאבן היא גבוהה יותר וככל שהאדם מגיע לגדולה יותר, אז אם הוא נופל, הוא נופל רחוק יותר, הוא מרחיק ידה ורופל עוד יותר רחוק מהמציאות שבה הוא היה מונח. אז כמובן יכול להיות מצב שמאיגרא רמא לבירא עמיקתא, כי דכתיב בגמרא בחגיגה. אז ככה חז"ל אומרים לנו שלכן הזהירות צריכה להיות, וצופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. וכל העניין של כל נושא העריות וכל העניין הזה, זה אחד הדברים החמורים ביותר שאין להם. הקדוש ברוך הוא אמר גמרא בסנהדרין דף ק"ו, שונא זימה. יש משהו שהשם שונא, לא מצאנו לשון כזאתי, שונא, השם שונא זה זימה, זה חוסר צניעות, זה חוסר דברים של קדושה, זה הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול, הקדוש ברוך הוא לא יכול לראות אותם. ומגיעים למצב שבדור שלנו אברכים, כפשוטו ממש, אברכים, שוחחים ואומרים שלא יכולים עד כדי כך כבר לראות את הנשים שלהם ברמה כזאת. זה פשוט, התשובה מאוד מאוד פשוטה. אדם שהעיניים שלו הם במקום אחר, אתה לא תהיה שמח במה שיש לך. האדם שנשא אישה, הוא אמור כל יום ויום שעובר בחיים שלו להרגיש רגשי אהבה עזים וחזקים יותר, וככל שהוא חי איתה יותר שנים, אמורה להיות אהבת הנשמות אמיתית, אהבה שאינה תלויה בשום דבר, והאדם שעיניו בחוץ ופוזלות החוצה, לכן הוא לא שמח במה שיש לו בתוך ביתו, ולכן הוא לא מאושר, ולכן הוא אומר יש יותר טוב בחוץ, ולכן מתגאה ליבו וחושב לנשוא אישה אחרת, לגרשה ולנשוא אישה אחרת. והוא מביא תנא דמסלא מהגמרא, שהגמרא אומרת אמר רבי עקיבא מצא אחרת נעה ממנה, גמרא בקדושין, יכול לגרשה וכולו וכולו. מביאים דיונים ומביאים מקורות שהם לא נכונים ויכול להתבסס עליהם. לכן המכתב מאליהו, הוא כתב דברים מאוד נחרצים בכל הנושא הזה. הוא כותב בחלק א', אבל המקום שההנהגה היא בחסד, הכל בהרחבה ואין דוחק. דרך ארץ ועדינות מתרבים, עוסקים באמונה. ונראה שגם זו בחינה שבצלם אלוקים עשה את האדם, שבמידות האדם משתקפת ומצטלמת הנהגתו יתברך. האמנם כשההנהגה בחסד גם התאוות מתרבות. אחד הגמרא במסכת חגיגה דף ט' אומרת שם הגמרא יפה עניות על יהודה, אחד הדברים שיפה ליהודים זה העניות. למה? אדרבה ואדרבה, עם ישראל, שיהיה להם בשופי, שיהיה להם בשפע, בלי מעצורים, בלי שום דבר שיקבול אותם. אבל כשאנחנו שומעים על אנשים שפתאום קרה והוא בעולם החליט לגעת בו ולהעשיר אותו, עושר גשמי, ואז הוא מחליט שהאישה שיש לה כבר לא טובה והוא מגרש אותה, הכל נובע מטמטום המוחין הזה. הכל נובע מזה. האמנם שההנהגה בחסד גם התאוות מתרבות, כי כשהעולם ברווח הם נוחים למלא תאוותיהם. קנה רכב חדש, אחרי 3 חודשים כבר לא מתאים לו, שהוא רוצה גם חברה אחרת, גם יוקרתי, ולא מתאים לו, והוא רוצה עוד ועוד ועוד, אז נמצא שהוא חי בעולם של למלא את התאוות שלו. הבית שלו כבר לא טוב לו והוא רוצה יותר גדול, קנה יותר גדול, יש לו כבר יוצא יותר גדול, כי הוא ביקר אצל איש עסקים אחד שהוא היה אצלו לעשות איתו עסקה, ואז אצלו הבית שלו היה יותר גדול, אז הוא רוצה כבר כמוהו, והבריכה שלו הייתה גדולה ב5 מטר, אז הוא רוצה גם כבר דבר כזה. ואז נמצא שכל העולם, מה שהוא עובד אחריו ונע סביבו, הכל סביב הגשמיות. לכן הרוחניות כבר לא תופסת אצלו מקום. לפני זה היית איש חסד, לפני זה היית איש תורה, פתחת ספר, אברכים מתחתנים,
אנשים שהיו בחורי ישיבת מתחתנים, יש כאלה לא פותחים ספר. לא פותחים ספר. וגם אם הוא הולך לכולל, אז הוא פותח, כי בכולל, אבל בבית שלו מעניין אותו גם. לא, הוא מחפש כבר להשתחרר, למה זה מראה שהוא לא מונח בנקודה. זה מראה שהנפש שלו רחוקה, היא לא נוגעת במקום שהיא אמורה להיות, היא לא נמצאת במקום שהיא אמורה להיות. ולכן כותב, הוא כותב במכתב מאליהו, הוא כותב, הרב דסלר, כשהעולם ברווח הם נוחים למלא את אבותיהם. כמו שכתוב בהריות חסד הוא, כי ההריות תולדת מידת החסד בסילוף מצד התאומה, כך הוא כותב. ולכן אנחנו רואים את זה הרבה אנשים שפתאום קרה ובורא עולם מעשיר אותם, אז פתאום כבר כל מה שקורה סביבם לא טוב. האישה שלו לא טובה, הילדים שלו כבר רוצה אישה אחרת, כמו אדם אחד, אדם בן 62 נשא אישה בת 24, גירש אשתו שיש לה נכדים כבר, יש לו נכדים, ונולד לו עכשיו בן. למה? כי בורא עולם העשיר אותו, החליט באיזשהו שלב בחיים שהוא מעשיר אותו. עזב את אשתו, ונושא אישה כמעט 40 שנה גדולה, שהוא גדול ממנה בגיל, הכל בשביל כסף. גם מה לבחורה בת 24 ללכת עם מישהו שגדול ממנה ביותר כמעט, בכמעט 40 שנה? הכל אינטרס, הכל ממון, הכל סובב סביב זה. ולכן הרעה החולה הזאת היא זו שנדבקת ומנסה יצרה, כי לא אכפת לו שתשמור שבת, ולא אכפת לו שאפילו תטבול במקווה בכל יום, ולא אכפת לו שתקום בנץ, ולא אכפת לו שתעשה הכל. העיקר שהעיניים שלך לא יהיו במקום קדוש. העיקר שהעיניים שלך לא יהיו בתוך הקודש. כמו שאומרת הגמרא, מסכת סוכה אומרת שם הגמרא, על הקרובים אומרת שם הגמרא, וכמו אומרת שם הגמרא, כפני תינוק, פני ריביה אומרת הגמרא, מסכת סוכה דפה. במקום אחר אנחנו רואים שעל הקרובים אומרת שם הגמרא, מדברת הגמרא ואומרת, באה ושמה מדברת, שאם יחס שלום יכול לבוא להגיע למצב הפוך, מפני תינוק, מפני מלאך וכולו, מצב הפוך לגמרי. אז תחליט, זה תלוי איפה אתה שם. העין היא האיבר הכי קל בגוף, 28.4 גרם, האיבר הכי קל בגופו של אדם. האור החיים הקדוש כותב, העיניים, קח את האצבע שלך, תיגע בכל איבר בגוף, לא יקרה כלום. תכניס את האצבע לתוך העין, העין לא יכולה להכיל את זה. קח גרגר קטן של חול, תכניס לעין, לא יכול להכיל את זה העין. למה? כי העין הוא האיבר הנשגב והרוחני ביותר. לכן אדם שפוגם בעיניים שלו, פוגם בעולם האצילות, כי בכל הזוהר כתוב תחת זה. אדם שפוגם בעיניו, פוגם בעולם האצילות. הוא פוגם בנאצל שבנפשו, שבנשמתו. ולכן מפה מגיעים כל האיסורים וכל האבונות, וכל הדברים שאדם הוא זה שמביא אותם על עצמו, כי היית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. היית משוגע, לכן לא שייך לאדם, הוא לא נוגע, הוא לא מתקרב, הוא לא רואה מה שלא שייך לו. כמו שאומרת הגמרא בבשרים קופיות, בת אומרת הגמרא, אל תעמוד על המקח בשעה שאין לך דמים. אין לך כסף לקנות משהו מסוים, או ברמה מסוים, אתה לא בא מתחיל מסע ומתן. הבית שווה 5, יש לך 2 מיליון לקנות בית, מה אתה בא במסע ומתן בכלל? הגמרא בבבא מציע ממחת, אומרת שם הגמרא, אל תיתן עיניך במקח בשעה שאין לך דמים. אין לך כסף לקנות אותו, אל תסתכל על המקח בכלל. אל תראה אותו בכלל, אל תתווה אליו. למה? אם אתה תתווה, אתה תחמוד אותו, יצאו ממך מידות לא טובות, לא מתוקנות, הרגשים לא טובים ולא נכונים, שהשם לא חפץ ולא רוצה בהם. לכן חז"ל אומרים לנו את הנקודה הזאת, כמה היא יסודית, וכמה היא גדולה ויסודית בנפשו של אדם. שאדם ידע, מי שמוציא את העיניו מן הקודש, אז חס ושלום שמה, העין הזאת לא תוכל להכיל את זה. ואז, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. אתה לא מאושר, ואתה לא מרוצה, ואתה לא מבסוט, ואז אשתך לא טובה לך, ואתה תהפוך להיות אדם אכזרי. אתה תגרש את אשתך בבושת פנים מהילדים, כולם ידעו, הנכדים, כבר המשפחות המחותנות עם הילדים שלך, תבזה אותה לעיני כולם, ויש כאלה שגם עשו את זה והלכו עם גויה. גם עם גויה הלכו. למה? כי גבה ליבם. גבה ליבם. לכן, חז"ל אומרים לנו, אין לעולם, גמרא בכתובות י"ג עמוד ב', אין אפוטרופוס לעריות. אף אחד שלא יגיד אני חסין, ואף אחד שלא יגיד אני, לי זה לא יקרה. בכל גיל, בכל שלב, בכל מצב, האדם שמגרש את אשתו אלמלא סיבה מוצדקת ונכונה, ואחרי שדיברת עם רב שאמר לך שהסיבה שלך היא מוצדקת, או אלא אם כן סיבה לחתית שהתורה מחייבת לגרש, זה אכזריות. אכזריות, אין אכזר יותר ממך, תדע לך את זה. וכשם שקרה לך ואתה מתאכזר אליה, בורא עולם אותם פנים יראה לך.
אותם פנים, הכל יקרה לו לאדם מחזרה. ולכן אדם יודע, אישה זה דבר קדוש, כל עוד זה לא שלך, לא קידשת אותה, זה לא שלך. ממון שלו שלך, ארנק שלו שלך, אתה לא תיגע בו, גם לא תראה אותו. תחפש להחזיר השבת אבדה, מעבר לזה, לקחת אותו עליך, הוא לא שלך. ככה בשביל מה כותב בזוהר, פרשת תזריע, דף מ"ד. אז גמרא בברכות דף ל"ד אומרת שם, הגמרא מביאה ואומרת, להשם הארץ ומלואה תבל ויושבי בה, שמיים שמיים לארץ, שמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. תכלית שני פסוקים סותרים, להשם הארץ וכל מה שיש בו, תבל ויושבי בה, בסדר, פרסוק שני, שמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם. תחליט, מה, או הכל של השם, או שמיים של השם והארץ לבני אדם. אומרת, הגמרא פה לפני ברכה, פה אחרי ברכה. כל מי שאוכל, שותה או משהו, גוזל, ולא מברך, גוזל כנסת ישראל. אומר הזוהר, פרשת עזרא דף מ"ד, הוא כותב שמה, אותו דבר, אדם לא יכול לגעת באישה. לגעת באישה להן, כמו שאדם לא יכול ליהנות משום פרי, משום מאכל בלא ברכה, אדם לא יכול לגעת באישה ללא ברכה. ללא שקידשת אותה, ללא שבע ברכות בחופה, אתה לא יכול לגעת בה. אל תסתכל עליה, היא לא שלך, היא לא קשורה אליך. כל בנות ישראל האחרות, מבחינת החיות שלך, שיהיה טוב לכולם. אישה זה דבר קדוש שהיא שלך, מעבר לזה לא שלך, לא מעניין אותך, לא עיניך, שיהיה טוב לכל בנות ישראל באשר הן, לך היא לא קשורה אליך. אתה לא מדבר איתה, ולא נהיה פסיכולוג שלה, ולא שום דבר, זה לא עניינך. תן לרעייתך שתעזור, אם לא תפנה לרבני, תפנה לאישה, תפנה לאשת מקצוע, תפנה לפסיכילה, תפנה למי שאתה רוצה, אתה אל תתעסק, אתה לא מתעסק. לכן כאן הדברים שחז"ל אומרים לנו, שפה הרבה מעם ישראל חטאו. לכן חז"ל אומרים לנו, שאנחנו רואים את כל הנקודה הזאת, שמצד אחד אנחנו רואים 24,000, נשיא בית שבט שמעון בעם ישראל, נשיא שבט בעם ישראל. בלעם ידע, יעץ לבלק את העצה. אלוקים שלו שונא זימה. וגלגל ריבונו של עולם, גלגל הקדוש ברוך הוא, שבאיזשהו מקום, עם ישראל יודע. לפני זה ראינו פרשה לפני זה, שאוכל לשבטיו קדושה, והיה מחנך קדוש, שהמחנה שלך יהיה קדוש, שכל הטריטוריה שלך תהיה קדושה, בלי דברים פתוחים ולא רצויים, שום דבר שלא רצוי. אבל הם ידעו שבזה אפשר להחתיא חס ושלום את עם ישראל. ואומר המדרש, היו עם ישראל באים לשווקים, והייתה אחת שם עומדת, והייתה עומדת בחוץ ומכפילה מחיר, היה רוצה לקנות בדים, לתפור בגד. היו שם אותם אביות, היו עומדות, פה זה עולה ככה, 1,000 שקל. אבל אם אתה רוצה, תיכנס פנימה, יש שם מישהי, תמכור לך ב-200, תיכנס פנימה אם אתה רוצה. רק היה נכנס, עבר על איסור איחוד, בשביל לחסוך כסף, אתה עובר על איסור איחוד, מי תיכה את הדבר הזה? בשביל לחסוך כסף, אתה עובר על איסור איחוד, מי תיכה? לא, הגמרא ביומא למתת אומרת, הקדוש ברוך הוא חס על ממונם של ישראל, אז מותר לי. מי אמר לך שזה מותר? בשביל הראיות? בשביל חוסר צניעות? מי אמר לך שהדבר הזה הוא נכון? ממש לא. אישה אפילו יש לה מקום שיש רופא או רופאת נשים, או דברים שקשורים לדברים שלי, תעשה הכל, תשלם מכספי מעשר שתלך רק לאישה. רק לאישה. כל הבחינות, כל הדברים, קדושה יתרה. שאף אחד לא יקב לו הראש מלהיות זהיר בקדושה. מחנך הקדוש זה ללא חריצים, ללא חורים, ללא כלום. היה אומר לך, כנס פנימה שם, תקנה מנה בהרבה פחות מחירים אתה רוצה שם. היה נכנס, הייתה מפה לשם, מפה לשם, תובעת אותו לדבר עבירה, מפתה אותו הכל, והיו נכשלים עם ישראל. היו נכשלים עם ישראל. אני יודע מה הראיות, איך אומרת הגמרא בסנהדרין, ס"ג עמוד ב' אומרת שם הגמרא, מביאה שם הגמרא ואומרת, יודעים ישראל! יודעים עם ישראל שהתורה אסרה על הראיות. אומרת שם הגמרא, שאומרת שם, מביאה לפני זה ואומרת, יודעים ישראל שעבודה זרה אין בה ממש. אין בה ממש. אבל לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם הראיות בפרסיה. לא נמשיל את הדברים עם כל מה שהיה שם, בעל פאור וכולו, הדברים מיהודים, כבוד המקום. רק בסך הכל תעשה כך וכך, לצלב, לזה, תעבוד אותו, יודעים, זהו. בעל פאור. רק תעבוד, רק תרד, תעשה את כל, תעשה חסדים, תהיה איש חסד, תעשה מצוות, צדקות, רק תן פתח להריות. רק הטלפון עם האינטרנט שישאר לך פתוח. רק המחשב בבית, לא, אבל אני עושה איתו עבודות קודש, אני דברי תורה, דברים, אני צריך אותו, זה, יש קודש גם, משתמשים בו לכל. יש דבר אחד, מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה. אתה עושה איתו 100 מצוות עם עבירה אחת, השם לא רוצה שום איתה 100 מצוות, אל תעשה אותם. אל תעשה אותם, למעבירה אחת הזאת, זה מה שהיצרה רוצה. שתהיה פתוח בזה, בזה שתהיה פתוח. ולכן 24,000 מעם ישראל, אין, בעריות אנדרלמוסיה. לכן אנשים אוספים ואוגרים, והחיים שלהם נהרסים לגמרי, הכל בגלל עריות. הכל בגלל עריות. אין איסור נגיעה, אין שמירת נגיעה, דיבורים, חיוכים, ואין
גדרים, אין, אין, כל מקום שאתה מוצא גדר לערבה, אתה מוצא קדושה. מקום שאתה לא מוצא גדר לערבה, השם ישמור. שם אנדרלמוסיה. לכן כותב, הביא הרמה מפנו וכותב לנו, אותם 24,000, יש גמרא אחרת מסכת, אני דף א', מביאה שם הגמרא ואומרת, נחום איש גמזו. בא אליו, ידוע מעשים נחום איש גמזו, שבא אליו אחד לבקש ממנו צדקה, אמר לו, חכה שאני אפרוק את הדברים כמובן מעל שם, מעל הבהמה, עד שיפרוק, ירד, אומרת הגמרא, מהבהמה, התחיל לפרוק, פתאום ראה אותו שביקש צדקה מת. הוא מת אותו אחד. התחיל לקלל את עצמו נחום איש גמזו, כמובן יישמו עיניו, יגדו ידיו, יהיה, כמובן יהיה פיסח, בלי, ולא נתקררה דעתו עד שקיללת שכל גופו יהיה שכין, מלא שכין. לא נתקררה דעתו. בא אליו רבי עקיבא לבקר אותו, תלמידו, בא אליו לבקר אותו ואומר לו, רבי, אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו, רבו, אוי לי שאני לא ראיתי שגם לך קרה ככה. לא הבין, מה אתה מקלל אותי? מה עשיתי? למה אתה מקלל אותי? אומר הרמה מפנו, ראה נחום איש גמזו, נחום איש גמזו הבין שהוא הגלגול של מי שלוט. גמזו לטובה, לטובה אותיות לוט בה. נחום איש גמזו אותיות של לוט. לוט היה בסדום. סדום, למה הוא ניצל מסדום? בזכות אברהם אבינו. בזכות אברהם אבינו, בן משפחה ששם עליו את ידיו וכולו וכיסה עליו. בזכותו ניצל. אבל גם הוא ראה אנשים שיכל להציל אותם ממוות, יכל להציל אותם שהיו רעבים ללחם ולא הציל אותם, יכל לעשות חסדים, יכל לחיות נשמות ולא עשה את זה. ולכן נגזר עליו שיבוא בתיקון לתקן את לוט, נחום איש גמזו, שאמר גמזו לטובה, לטובה אותיות לוט בה. ידע נחום איש גמזו על עצמו שיש לו תיק גדול לכפר עליו, ולכן לא נתקררה דעתו שמה גם אמר, שראה אנשים שמתים ולא חס עליהם. הלב היה אטום, האווירה מסביב, במקום להשפיע על הסביבה, הוא הושפע ממנה. במקום להיות נר שמאיר, קיבו את הנר שלו, הוא הושפע ממנה. ולכן אומר רבי עקיבא, אומר רבי נחום איש גמזו לרבי עקיבא, אוי לי שאני לא ראיתי שגם לך קורה ככה, למה? כי אתה היית בגלגול הקודם שלך זמרו בן סלור, נשיא בית אב לשמעוני, ראש לשבט שמעון. וכשם ששם נהרגו לו 24,000 מהשבט שלו, לכן לך נהרגו 24,000 תלמידים בגברה בממות סמר בית עמוד בית. לכן לך נהרגו 24,000 תלמידים. לכן זה קרה לך. ואוי לי שאני לא ראיתי שגם איתך באו, לא באו בחשבון עדיין, כי אתה הייתה נשיא עד שבט. ובגללך קילנת אז בגלגול הקודם כולם נדרבנו לעבירה, ועברו את העבירות האלה. אתה הכשרת את השרץ אז. הלכת ונכנסת לעול ובריש גלי וגיחכת על דברי תורה וקמת על רבך כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין קופיוד בעצותם על השם שחולק על רבו, חולק על השכינה, קמת על משה רבנו וחלקת עליו בעיני כולם בריש גלי, בחוצפה, בעזות מצח ואני תמש אליך, עוד לא קרה משהו משונה, איזה דבר משונה כמו שראינו בגמרא בברכות סמך א' שבסופו של דבר מת רבי עקיבא במיטה משונה, סרקו בשרו במסרקות של ברזל כדי לחפר על הכל, הכל דבר שזור מדבר מחובר לדבר. לכן אנחנו מבינים שאין דבר כזה, חטא הראיות, אין דבר כזה. אדם שמתעסק ואנשים שנופלים עם נשותיהם, עוד לא טבלה במקווה וחולו, שלא לדבר על ספירות ודברים ודינים בתוך התארה, שיש אברכים שלא יודעים, יש כאלה ויש כאלה גם לא שומרים. לא שומרים, אברכים. הוא אומר, לא, אני אומר לה, הלכת לדבול יום, יומיים אחרי שהיא סיימה, וכולו לא ספרה ולא זה. מה זה הדברים האלה? אברכים, בני תורה. כל העם בשגגה ירחם השם. אבל לכן כל הדברים, כל הקצרים שיכולים להיות, דמים בדמים נגע, הוא אומר הנביא. אדם מתעסק עם דם, יראה דם. התורה לא סתם אמרה, וההלכות הן לא סתם. איך יהודי שאל, יש הלכה, ופוסקים כתבו את זה, שאפילו על ילך האדם עם אשתו בשעה שעוד לא נתארה, על ילך איתה לטיול, או לקחת, אז יהודי לפני כמה שבועות שואל, עם טלפון, אשתו עדיין לא טבלה עוד כמה ימים וכולו, סופרת, ספירתה וכולו, ואז הוא שואל, ואז זה הזמן לפני בין המצרים, שניצא קצת ונלך, ויש לנו גם בייביסיטר על הילדים, וכולו, ומה לעשות, זהו עכשיו, הוא בבין המצרים, או שאם לא, אשתו תתבאס לגמרי. לא יוצאים. את
אתה תצא איתה, מאיפה אתה יודע? אתה כבר איתה לבד, לא ילדים, אתה לא בעבודה, אתה יודע איך יצא רע יבוא לכם. שחזל כתבו, ומהפוסקים כותבים, לא ילצאת בשעה של, שנמצאים והולכים למקומות מסוימת, ללכת איתה לטיול וכולו דברים שכבר מקרבים ביניכם, עוד לא טבלה. אתה מתעסק באש, אתה משחק באש, עוד לא טבלה. אצל הנשואים, אצל אנשים ירא שמיים, שמדובר בקרת, בירק ולא יעבור. עדיף לך ללכת בבין המצרים ולא לשחק חס ושלום בעניין נידה. חס ושלום. בזה לא משחקים. בזה לא משחקים. ושווה לאדם 70 שנה להוציא את הגרון שלו, את הגרון שלו. שישב אי פעם זוג אחד יהודי ישמור טהרת המשפחה. אחד, אם הצלחת לגרום לו לשמור טהרת המשפחה, חייך, אשריך בכל העולמות. הרווחת ושימחת את ריבונו של עולם, עדן לתאר ואין לשער בכלל. כמה שמחה גדולה יש לי ריבונו של עולם. רק זוג אחד, ואם זה שתיים, ואם זה שלוש, ועד כמה את יכולה לדבר עם חברותייך, עם נשים שאת מכירות, עם השכנה, עם האחות, על תארת המשפחה. כמה אפשר, כמה צריך לדבר איתם על תארת המשפחה. ואפשר לחזק, אפשר לקרב וללמד את ההלכות, מה שאת יודעת. מה שלא תפני לרבני, תפרי למדריכת קלות, תפני למי שאת יכולה, זה מדובר בהצלת נפשות כפשוטו ממש. הצלת נפשות כפשוטו ממש. לכן אומרת הגמרא במסכת שבת קופלמה, דומת שמה הגמרא, התנא, רבי שמעון גמליאל אומר, כל מצווה שקיבלו עליהם בקטטה כגון עריות, דכתיבה, ישמע משה אל את העם, בוכה למשפחותיו, על עסקי משפחותיו, עדיין עושים אותה בקטטה. דכתיב, דלה רמובה, בליטיגרה וכולו. ואתה רואה שהדברים כאלה קמים ונופלים וכולו, ויש לה בעל אולי שאולי דוחק אותה, ואולי היא דוחקת בו וכולו, ולא מבינים, שזה מחסום שלא יעבור. מחסום שלא יעבור. ולכן אומר החובת הלבבות, האדם מושפע מראיותיו יותר מאשר מידיעותיו, הוא כותב. אדם מושפע מהראיות שהוא רואה בעיניים שלו, עוד יותר הרבה מהידיעות שהוא יודע בראש שלו. כי מראה אחד בעיניים, מראה אחד של אדם בעיניים שלו, הוא יכול להיות מושפע מזה עוד הרבה הרבה יותר והרבה שנים קדימה. כמה אברכים מירי שמיים וכולו, ושמדברים, כל המרות עולות להם דברים מהעבר וכולו, בעלי תשובה. אבון העיניים יחופר בדמעות. אבון העיניים יחופר בדמעות. דם שבאותה עיניים, תפקה על זה. תפקה על זה עם אותם עיניים. אבון העיניים יחופר בדמעות ובלימוד תורה. תשובה, שמירת העיניים, לימוד תורה. זה כל המהות של יהודי. כל המהות של יהודי. וחז"ל אומרים בגמרא ביומא, דפיינו אומרת שם הגמרא, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם. רב ושמואל אמר, אחד אמר דגים ואחד אמר עריות. מה הם זכרו? את הדגה. מה זה הדגה? אומרת הגמרא, אחד מהם, רב שמואל אומר, זה עריות. עריות. זה מה שהם זכרו. זה מה שהם זכרו. למה? בזה יודע הקדוש ברוך הוא רוצה להפריד, לכן כל פרשת קדושים, קדושים וכולו, ותקדשו את עצמכם, תהיו כמוני, תהיו כמוני, העולם הזה הוא עתק, אדם שחושב מחוץ לקופסה הרגילה ולרגילות כל הזמן, אז אתה אומר, רגע, מה זה הדבר הזה? הוא אומר על עצמו, ועל קל וחומר על אחרים, מה זה אדם גוש בשר מעלך? מה זה הדבר הזה? אלמלא השם יתברך, לא נותן נשמה אלוקית בתוכו, ומקימו ומקיצו וכולו וכולו, ומחיה אותו, תורך כל העולם כולו. ובו מצהיר על עצמו, איך השם יתברך הוא בעל הבית. והכל העתק לעולמות הרוחניים. הכל העתק, כל פעולה. איפה שהעיניים נכנסות וניזונות, שמה הנשמה הקדושה שלך נכנסת בפנים. איפה שהגוף שלך באיזושהי צורה כזאת הולך ונמצא בתוכו, שם הנשמה שלך הולכת בעולמות העליונים. הכל העתק, הנכבד שבחלקיו, רק חלק נמוך נמצא, זה החלק הנמוך של הנשמה נמצא בגוף שלו בכלל. החלק הנמוך יותר, החלק הגבוה, מי יודע משורשם ומעלתם בקדושתם באלוקים חיים, מי יודע? כמו שאמר אדמו"ר הזקן פרק ל"ב בתניא. מי יודע? כמה זה עמוק, כמה זה גדול, כמה נשמה שלו, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים עד לאין מספר ואין הבנה אפילו. לכן חז"ל אמרו לנו, אותה היבדלות, אותה מקום, אותו דבר, אותה קדושה, כמו שאמרת הגמרא בקידושין, דף פי ב', כל אדם שעסקיו עם אנשים סורו רע, הגמרא אמרה, עסקיך עם אנשים סורו רע של אותו אחד.
הפועל היוצא, האקסיומה הפשוטה, סורורה. רע יקרה פה. רע יקרה פה. איך, מתי זה יגיע, אתה לא יודע. מתי הצורה ינסה לעשות הכל כדי להרוס לך את החיים. להרוס לך את הכל. לכן הגמרא בבבא בתרא אומרת שם דפתת, מנסה יצרה כל הזמן, אכשילם בבני אדם שאינם מעוגנים. אכשילם בבני אדם שאינם מעוגנים. שהם אולי יובילו אותך ויגידו לך ויקרצו לך וירמזו לך. הכל לפי זכויותיו של האדם. הכל לפי הזכויות שלו. הגמרא בשבת למד ב' מגלגלים זכות לזכאי, סנדרין דפחד וחובה לידי חייו וכולו. מגלגלים זכות לידי זכאי וחובה לידי חייו. תכף אומרת הגמרא שם, הכל בזכות של האדם. לכן כל אחד ואחד יודע שאם הוא רוצה שהיה המחנה שלו קדוש, הוא חייב, איך אומרת הגמרא בסנדרין שם למזיין, הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. הוא פושט את הבגדים שהיו של הבגידה. גם אברכים, גם בני תורה, גם אנשים שעובדים ולומדים. זה לא משנה. אתה יכול להיות ירא שמיים ובזה אתה נמדד, בסתר, כבגלוי, וזה לא משנה מי אתה או מה אתה או איפה אתה נמצא ואיפה אתה עומד. יצר רע יודע להגיע לכל מקום. לכל מקום הוא יודע להגיע. אם אדם לא מסמן אותו כאויב, ובפרט ובפרט בעריות, בפרט ובפרט בעריות, אוי לו ואוי לנשמתו. אוי לו ולא נשמתו. לכן חז"ל אמרו לנו, אומרים לנו שבפרט בפרט, בזמן הזה וברגע, ברגעים האלה, שעם ישראל נמצאים בו. בפרט. כי עכשיו זה הזמן להראות לקדוש ברוך הוא לריבונו של עולם, זה הזמן להראות לקדוש ברוך הוא, אני נאמן למלכו של עולם. חז"ל אומרים, דוד המלך קורא לו לשלמה, לבנו, לפני פטירתו ואומר לו, נותן לו רשימת מטלות והנהגות כיצד להתנהג עם כל אחד ואחד. ואומר לו, ולבני ברזילי הגלעדי, תעשה חסד ויהיו מאוכלי שולחנך. למה? כי עשו חסד עם עדי. פשוט שיעשו איתך חסד, לא, אתה מלך. אתה המלך. בטח שיעשו איתך חסד. אינטרס עם המלך. עם הפרזנטנט הגדול. אני לא אעשה איתו חסד? בטח. עשו חסד עם עדי בבורחי מפני אבשלום בני. הם לא עשו איתי חסד שישבתי על הכיסא בתוך הארמון. לא אז הם עשו איתי חסד. שהייתי בורח מפני אבשלום בני. בדרך. שלא נתנו לי את הכבוד והפמליה. ומסביב לא היה לי את כל השומרים ואת הארמון של המלך, לא היה לי כלום, בדרך הייתי, כאחד האדם. וברזילי לא שהיה צדיק, הגמרא אומרת בשבת קנ"ב, שטוף זימה היה ברזילי, שטוף זימה. אבל אני, שאני הייתי המלך, כולם עשו מה שרציתי. אבל ברזילי הגלעדי הזה אמר, עזר לי מתי שאני הייתי רדוף, מה שכולם רדפו אחריי. לא מתי שאני הייתי בארמון. ואומר לו, בתור מלך, הנה זו הרשימה. אז לכן, מי להשם אליי? זה לא אחרי זה. עכשיו, אחרי שיבוא משיח, מי להשם אליי? מי יבוא? מי רוצה? מי טול? אף אחד. זה לא, זה כבר פחות יהיה, כבר לא אור השם מתגלה בעולם. זה כבר לא מה שיחזיק. כל אחד שעכשיו יודע, מי להשם אליי? יודע הטלפון, הטלוויזיה, האינטרנט, המחשב, מעיף אותו. אין, לא, הוא לא מתחיל טוב, אני אחשוב. אתה קודם כל תשבור. יש דרכים כשרות לעשות את זה, אחרי זה תעשה את זה בדרך שירה. אל תבוא לידון, למה מחר אתה כבר לא תעשה. זה יצר הרע, הוא מקרר אשר ככה בקליפת המלאק מתלבש, משה אומר הזוהר, זוהר פרשה, זוהר על פרשה, על הפרשה האחרונה, על פרשת בלק. מביא שם, דף קוף, צדיק ב' עמוד ב', הוא כותב שם שבלעם ובלק, זאת בשילוב אותיות זה המלאק, בלעם ובלק. שניהם היו בחינת המלאק, קליפת המלאק, ולכן במה המלאק הכתיב בסוף? בעריות. הצליחו בעריות. זה קליפת המלאק. עם קליפת המלאק אתה אפילו לא מדבר איתה. אין דו שיח. כמו שמחפשים היפה נפש. לעשות דו שיח עם הפלסטינאים, עם זה. הם לא, אף אחד לא מחפש לך שלום. הם מחפשים לשתות דם עם קש. שלום, שלום לא מעניין אותם. לא מעניין אותם. שום שלום לא מעניין אף אחד. יפה נפש, אותם אלה שחושבים אחרת. אף אחד לא מעניין אותו שלום. לכן אדם צריך להבין, אותו דבר יצר רע, אותו לא מעניין אותו שלום ולא כלום, הוא רוצה לראות נשמה שלך נגמרת. איך הוא לוקח אותה, קובר אותה בגיהנום, זה מה שהוא רוצה. קובר אותה ולא מוציא אותה משם. מה יותר חמור, יותר חזק. מה יותר טוב? לגרום לו אשתי, יש לי חשל, לגרום לו הכל, לא מעניין אותו כלום. גויה, נידה, כל צורה שיכולה להיות. כל צורה שיכולה להיות.
לכן ההלכות שמרן כתב באורח חיים, ביורה דעה סימן רשמם, כל ההלכות ביורה חיים מחילה סימן רשמם, כל ההלכות על כל הדברים שקשורים לדיני הרחקות, לבינך לבין אשתך. אם יש בזמן התארה שאתם אומרים אחד לשני מילה טובה, או כינוי חיבה שהוא מחמם את הלב, או משהו שהוא כבר אסור לך בזמן שאסור, אסור, זה מקרב, זה מקרב. שחזל אומרים שבזמן שהיא אסורה לך, אסור לך לראות אותה בדברים המחוסים, מי שלא, זה ייפול, ייפול! ואנשים נפלו, ואנשים מסכנים נפלו. לכן הדברים הם אש. נורה באמרם, צעק שם רבם המחסיד בגמרא בקידושין פ"א. נורה אש, אש, הוא רואה אותו עץ הרע. זה לא פשוט. עם רבי עקיבא ורבי מאיר שם בגמרא, דף פ"ב, דף אחרי, בקידושין. אמרו, עם העץ הרע, ומצלצץ בעוברי עבירה, אומרת, הם מגחכים על עוברי עבירה, איך הוא עובר עבירה? נכנס לו בלב לרבי עקיבא, לרבי מאיר, אחד שחט הנהר, אחד עלה על ראש הדקל, נדמה לו כאיתת על ראש הדקל, כאישה יפה, אחד נדמה לו מאחורי, בצד השני של הנהר, נהר סוען. מסתכן, עבר אותו בשנייה אחת. כל יצרה מכניס כוחות עוצמתיים, רק תחתה, רק תחתה. לכן הזוהר כותב שיוסף הצדיק עמד בניסיון אשת פוטיפר. כל נשמות ישראל התקללו ביוסף הצדיק בבחינת היסוד. וכל הקוצמות שיכולות להיות בעולם הזה ליצר הרע, התלבשו באותה זליחה. התלבשו בה. לכן זו הייתה מלחמה מאוד גדולה, אומר הזוהר, בין הקדושה לטומאה. יוסף הצדיק עמד בניסיון. שהוא עמד בניסיון, הוא נתן את התוקף בכל נשמות ישראל לאורך כל הדורות, לעמוד בכל ניסיון של הרעיות. ואף אחד, החלש יאמר, שאף אחד לא יכול להגיד, אני לא יוכל לבוא, ואני לא, הוא לא יכול לפרוש, אין דבר כזה. אין דבר כזה. ימות ולא יעבור, יריב ולא יעבור, זה לא... אין פה כולי ופשורי. למות ולא לעבור. מה, לקפוץ מבניין? לקפוץ מבניין לפני שעובר עבירה כזאת. זה יריב ולא יעבור, זה לא... זה גילוי הרג, גילוי הרג, זה אפילו אשתו. בזמן שהיא אסורה עליו, לא טבלה. זה כל אישה שבעולם שהיא לא אשתך בזמן שהיא תאורה. זה ימות ולא יעבור. אין בזה משחקים. אין בזה משחקים. לכן, שבורא עולם אומר לנו ונותן לנו פרשה, בשביל שנבין את המהות, נבין את המהות. בעריות אין משחק, זה ישר מגפה. ישר מגפה. נעודדו ללחם ואיה בעד אישה זונת, כי קרא לכם, אומר הפסוק. הנה מגמרה בסוטטת. יגיע אדם לפת לחם, יגיע לאדם ביסורי פרנסה, הכל בגלל נשים. הכל בגלל מראות עיניים, נגיעות אסורות, מחשבות, הכל בגלל זה הוא יגיע. לפת לחם הוא יגיע. לפת לחם. הכל בגלל עריות. הכל בגלל זה. היית משוגע ממראה עיניך אשר תראה, הכל תלוי בעיניים. אבל אדם שעיניו קדושות ומחשבתו קדושה וחייו הם אורח חיים קדושים ויודע שצלם אלוקים נמצא בו והוא לא יטמא אותו לעולם והוא לא ייתן לשום דבר בתומה להתקרב לצלם אלוקים שקיים בו, ודאי וודאי שבורא עולם תן לאחד כזה את אותם סייעתא דשמיא, הסייעתא דשמיא הכי גדולה שיכולה להיות בעולם. את אותה, שאדם שומר את העיניים שלו, הוא זוכה לאותה עין הפקיחה, אותה עין עליונה, לראות ולהבחין בענייני עולם, לראות ולהבחין בענייני נשמות, לראות ולהבחין בטוב למוטב, למה שנכון, למה שאסור. רק אותו אדם ששמור באותה קדושה, באותה קדושה יתרה, השם נותן לו את אותה סייעתא דשמיא והארה משמיים. בחינת הכתוב אומר, כמו שאומר הכתוב, מלך ביופיות תחזנה עיניך. מלך ביופיות תחזנה עיניך. מי שהעיניים שלו קדושות ושמורות, אז הוא יזכה לראות מלך ביופיו. ודאי וודאי שזה מלך המשיח, יזכנו השם יתברך לראותו בקרוב ממש בעזרת השם.